שלום, אני שי. זה כתובות מייל וחברתי שדרכם אפשר להשיג אותי אחר כך. ויש לי רנט של כבר כמה שנים טובות לגבי יוניקוד. עכשיו, אני רוצה להבהיר שכשאני אומר יוניקוד שבור, שיוניקוד זה שיפור ענק לעומת מה שהיה קודם. זאת אומרת, אני הולך להתלונן פה על משהו בסגנון, העברת הילוכים עוברת לי לא חלק, כשבעצם אני עוד זוכר, נו, ככה עוברים? תעבור. כשהעברת הילוכים עוברת לי לא חלק, כשבעצם אני עוד זוכר את העגלות עם סוסות שנסענו בהם לפני זה, כן? עם קצת מאמץ אתם תצליחו לקרוא את מה שכתוב בצד ימין. אני למדתי לתכנת במערכת שבה לא היו תווים עבריים, ונאלצנו לעבוד עם איזשהו תעתיק משונה, ונשארו לי שריטות מזה עד היום. כשאני מסתכל על קוד C, על פורמט סטרינגס כאלה, אני עד היום קורא את זה שינדי. כן? עכשיו, אז יוניקוד פתר את הבעיה הזאת לגמרי. עכשיו, כשאני מדבר על בעיות ביוניקוד, ספציפית אני מתייחס למה שנקרא יוניקוד ביידי אלגוריתם, שזה ההגדרה של איך הופכים מרצף לוגי של תווים, מה שהקלדנו או מה ששמור לנו בזיכרון, למה שמוצג על המסך. כאשר לצורך העניין, אם אני אקליד לפי הסדר, יש כאן 2-3 כבלי USB, אז בדרך פלט יסודר בצידורים האלה, כאשר החיצים הכחולים סגולים מסמנים את הכיוון של הקריאה, בעצם הכתומים זה סתם קפיצות. בכל אופן, יש שם אלגוריתם, הוא די מסובך, יש סטנדרט מאוד מפורט שמגדיר אותו. וכן. עכשיו, אז השאלה שלגבי העולה לי הרנט שלי היא, נגיד שיש לנו את הרצף של התווים הזה, האלה, והשאלה היא איך צריך להציג אותו. עכשיו, במסגרת, אני שם את זה בכוונה מלמעלה למטה, כי אז כאילו זה מסודר, אבל לא אמרנו שום דבר על ימין שמאל. פי 3, כן. עכשיו, כן, סליחה. אז כן, השאלה היא איך להציג את זה. עכשיו, ההקשר, התוכנית שהולכת להציג את זה, יכולה לקבוע הרבה מאוד דברים. היא יכולה לקבוע, יכולה להיות תוכנית שמוגדרת ככה, שבה לצורך העניין, תמיד התו הראשון הולך לסוף. כל מיני דברים תוכניות יכולות לעשות. אבל בואו נניח שאנחנו מסתכלים, מדברים על המקרה הרגיל והפשוט. כל הדבר הזה, שדה, שורת טקסט אחת, אמורה, צריך להציג אותה כמו שהיא, כיחידה לפי תקן יוניקוד. אז עכשיו, אני מניח שרובכם לא מומחים לאלגוריתם יוניקוד, אז אני אתן לכם רמז וקק, תכלס, יש שתי אפשרויות בעצם להציג את הרצף הזה, ומה שבוחר ביניהם זה השאלה אם אנחנו מסתכלים על השורה הזאת כשורה שהיא מימין לשמאל, או שורה שהיא משמאל לימין. אם זה מימין לשמאל, אז אנחנו מרואים ש-IBM קנתה את Red Hat, כמו שבאמת קרה. אם אנחנו מסתכלים על השורה כשורה משמאל לימין, אז אותו רצף של תווים יהפוך בעצם למסר ההפוך. עכשיו, יכול להיות שיש פה אנשים שהם מספיק נאיביים בשביל לחשוב שבגלל שהדבר הנכון זה, או בגלל שיש פה יותר אותיות עבריות או משהו כזה, אז זה יוצג מימין לשמאל, והם כמובן טועים. יכול להיות שיש פה אנשים פחות נאיביים, או שהם זוכרים את הכותרת של ההרצאה שהיא, שיוניקוד שבור, או שהם מכירים קצת את הנושא הזה של אלגוריתם ביידי, שמעו אולי את המושג first strong letter ויודעים שרצף שמתחיל באות אנגלית אמור להיות משמאל לימין, וחושבים שזה התשובה הנכונה היא כזאת, והם למרבה הפלא גם טועים.
התשובה הנכונה היא מה שהתוכנית רוצה. ולזה אני מתכוון כשאני אומר שתקן יוניקוד שבור. לא הוא בוחר את האפשרות הלא נכונה מבין אפשרויות, הוא משאיר למימוש לבחור. וזה באמת שבור, כי זה מייצר חוסר תאימות. ולמי שחושב שהסיפור הזה של חוסר תאימות הוא רק תיאוריה, אז יש פה זוג ציוצים נפלא של זוג אנשים יקרים. גדי אלכסנדרוביץ', למי שלא מכיר, דוקטור למתמטיקה מהטכניון, רוב מה שהוא עושה מומלץ בחום, והוא נתן איזו חידה מתמטית יום אחד. מי שרוצה, דרך אגב, התשובה היא לא מה שאתם חושבים כמובן, כי זו שאלה מכשילה. מי שרוצה לדבר על זה גם כן, תבואו אליי אחר כך, כן, לא על זה אנחנו עכשיו. אבל תומר אשור, פרופסור לקריפטולוגיה בבלגיה נדמה לי, וגם איש יקר, ישר ענה לו את התשובה הזאת, כי הפסקה של, שגדי כתב וראה אותה בכיוון הזה, תומר ראה אותה בכיוון ההפוך. בתוך שני מימושים של אותה חברה, אחד בחר ככה והשני בחר הפוך. זאת בעיה אמיתית בגלל שיוניקוד לא מגדיר את הדברים האלה. אז כן, טקסט פשוט אמור להיות חד משמעי, ולפי תקן יוניקוד, למרבה הצער, הוא לא. אני לא הבאתי את הציטוט, זה בין השאר מתוך המבוא של תקן יוניקוד. אבל כן, כדאי. כדאי שיהיה, לפחות על טקסט פשוט, שנסכים מה אנחנו רואים. כן? אם אני כותב ש-IBM קנתה את Red Hat, ואתה קורא שכתבתי הפוך, יש לנו בעיה. אבל אם זה החוזה ביניהם. במיוחד, כן. עכשיו, החלק השני של הכותרת של ההרצאה היה, בואו נתקן אותו. בתוך תקן יוניקוד יש אמצעים לתיקון, שיכולים לשמש לתיקון. יש תווי בקרת כיווניות שאפשר להשתמש בהם בעיקרון בשביל לפתור את הבעיה הזאת. בינתיים... טוויטר, כן. שבינתיים לא עושים בהם מספיק שימוש. יש לי הצעה איך לעשות בהם את השימוש הנכון, ככה שגם המשתמשים או המשתמשות לא יצטרכו במודע להתעסק עם התווים האלה. אבל עוד לא קידמתי אותה מספיק בשביל שאני אוכל להציג אותה פה, את ההצעה הזאת בצורה רצינית. פרויקט בראסט, שעוד פעם, מי שמתעניין תבוא אליי אחר כך. וזהו, אני רק רוצה לסיים באמירה שטקסט פשוט זה חשוב, וכדאי שלא נוותר על הרעיון לכתוב טקסט פשוט בעברית, שזאת הצעה שגם הוצעה על ידי מומחים גדולים ממני שיושבים פה. זהו, תודה רבה.